יודע מי אלה הפחדו. מה הם 20% מהדירקטוריונים של הפעילים? אז הגיע, אז לשנות גם אופמן. לדבר זה לא מספיק. ממלאים פה, אתה יודע, מהדורות, טלוויזיה, סיפורים. מספיק עם הגלגולי ביצים. ערב טוב, יציע חתונות מהדורת יום ה'. הערב באולפנינו נעסוק בחתונה של נוהית רבי ואלעד הופמן. שלום לכל החברים בפאנל. תחילה עצבים. ניר, מה עצבן אותך השבוע? תראה אותי עצבן הזמן שלקח לאלעד להציע נישואין לנוהית. היום, כמה זמן כבר לוקח להציע נישואין? 6 שנים, 7 שנים, 8 שנים! כמה זמן לוקח להציע נישואין היום? יש שחקנים שלוקח להם זמן לפרוח. מה אתה מבלבל את המוח? עזוב אותנו באמת. מה עצבן אותך השבוע? אתם מדברים איתי 7 שנים, רוקי, זה... אני מדבר בכלל, למה לא הייתה חינה? נוהית היא ממוצא עיראקי, אני חושב שמגיע לנו חינה, שמח, קולולו, בלגן, מה, למה לא? בעיניי זה ביזיון, וזה הכל בגלל הבית האשכנזי. די כבר, מה הקשר? נכנסה לי שם בטוח שזה דת, הכל זה דת וזה, נו מה את יודעת בכלל מה העיראקי? הלו, מדינת ישראל, הלו! מדינת ישראל שנת 2014! רגע, תן לי רגע. את יודעת בכלל, התרבות העיראקית, תרבות בשבילך עיראקים זה סביח ורומני זה מסיבת רווקים. כן, מסיבת רווקים, שנדבר על מסיבת רווקים שהייתה ברומניה? בוא נפתח, בבקשה, בוא נדבר. תקשיבו, הייתה חינה, אני אומר לכם, הייתה חינה. מה זאת אומרת? מה הייתה שום חינה? זהו, רגע, אני מת. אלעד, תסביר. הייתה חינה, ראיתי תמונה בפייסבוק של אורטל אלבק, לא, הנה הייתה חינה. מי זאת אורטל אלבק? זה זה עונת המלפפונים עכשיו. זה מדינת ישראל. מלפפון צמח בגן, מלפפון ירוק, מלפפון ירוק, וטוב וחם היה לו שם מלפפון ירוק. הקיץ כבר כאן ועונת המלפפונים בפתח. יש כל מיני שמועות לגבי כל מיני דברים שקשורים בחייהם הפרטיים של אלעד ונוהית, אנחנו נדבר עליהם, כגון האם הם יאריכו את החוזה בדירה, האם אלעד עובר לקריית גת, והאם הם, ובנוגע לרכש אנחנו נדבר האם בכלל הם צריכים רכש לחדר המיטות. הרי מדובר בזוג צעיר שאולי ירצה לפלפל את חיי המין שלהם, בין כן, האם הם בכלל צריכים רכש? תראה, תשמע, בנוגע לרכש, אני קיבלתי בדיוק עכשיו סקופ חם, יש דיבורים על וויל פרל, קניה ווסט, אולי אפילו לטבל עם איזה ירון בלעד חמדמד. ניר, אתה חושב שהם צריכים בכלל רכש? תראה, אל תשכחו שהם מדברים על חדר המיטות. וחדר המיטות, בעיקרון, תשמע, זה הגיל הנכון עבור שניהם לעשות סוג של מהלך כזה. אבל חשוב לציין שהדבר עלול גם ליצור מתיחויות. אם אתה שואל אותי, הייתי הולך, אם כבר על מישהו, אז רק על מנג'וקיץ'. אבל רגע, נעם. אם לא עכשיו, אז מתי? שיהיו ילדים? עכשיו זה? לא יודע. ניר. מה זה שיהיו ילדים? את יכולה לדבר? תעזוב את היד! מספיק! רכש? כן, רכש. אני רק ג'ורדי. שיחת היום, הערב באולפנינו שרון רוטברג, מכרה ותיקה והסוכנת של נוהית רבי. שרון, ערב טוב. ערב טוב, גיא. שרון, יש הרבה שמועות בתקשורת, חרושת של שמועות של ממש, ואנחנו רוצים שתעשי סדר בנוגע לחתימה בין אלעד ונוהית, איך זה קרה, בואי תספרי לנו איך נרקמה העסקה, איך הקשר, איך הכל התחיל. טוב, אז קודם כל, איך הכל התחיל? מה שקרה זה שבהתחלה נוהית בכלל הייתה מיועדת לנועם לפידות. לא. ככה זה התחיל, זו האמת. ממש. לא יכול להיות. ממש, כאילו. אני לא אני, יש שיגידו אני לא אני. חסר לך בור? עניין למקצוען. התחלתי למכור בורות, $100 לבור בינוני, $200 לבור גדול, חופרים לי מקום, הייתי בא, שם את הבור. מה זה בור? חור באדמה, מה זה בור? אתה לא יודע, עול. עניין למקצוען. עניין למקצוען, הסוס או אסוס? בעצם זאת השאלה הבוערת בשוק השחקנים, אני לא בטוח שאני ביטאתי נכון את הכינוי של אלעד הופמן. איך מבטאים את הכינוי הזה? אלעד. שמע, אני בכלל יודע שזה ג'ונתן, לא יודע על הסוס. תראה, מבחינתי התשובה היא קלה, הרי כולם יודעים שאלעד הוא בחור עסיסי, והסוס נולד מהשורש אסס, הרי זה אסוס בעין. אוקיי, אני, מבחינתי, זה מהשחקן האגדי, ג'ונתן אסוס.
ומשם מגיע הכינוי. אז תראה, בוא נעשה סדר בדברים, אני אחבר ככה את כל מה שאמרתם, זה התחיל כג'ון, המשיך כג'ונתן, ואז הגיע לג'ונתן לסוס, בסוף זה נגמר סוס. בוא נסכם בעצם שזה עניין מטופש בכלל זה באמת. כן. טוב, הגיע לסיומה עוד תוכנית של יציע החתונות. לילה טוב לכל אני צריך להגיע לנשק. שבו רגע, עוד לא סיימנו. קודם כל, לפני שאנחנו מסיימים, אנחנו נאמר מזל טוב לאלעד ולנועית על החתונה שלכם. כל החברים, מזל טוב, התוכנית הסתיימה חבר'ה, אני רוצה... תעשה לי בו קלנדרו בבקשה, אני יוצא מפה. האם אלעד ונועית התחתנו לפני, אחרי או ביולי 2014? אלעד? תשמע, אני אומר שהם עוד לא מוכנים, אז אני אומר אובר. איקס! אנדר. כל חתונה בבסיסה היא אנדר. אובר. תראו, אנדר זו האמת, אבל איקס. בנקה, אין איקס בקלפים. זהו, יפה, נגמר. זה טייק אחד. עכשיו... היציע מהמר, בנקה אתה פגעת נכונה, שבוע שעבר. כולם יודעים שאני לא יכול להפתיע. אתם יודעים שאני לא יכול להפתיע. 20 שנה אתה משפיע. כל הכבוד, איך פוגעים ב-X בכלל? לא, למה, זה טוב. שאלת השבוע, כמה ילדים ייוולדו לאלעד ולנועית? אלעד. תשמע, אני אומר, על כל סנטימטר באף זה ילד, סך הכל 3 ילדים. זה מה שאני מרגיש, זה מה שאני מרגיש. תראה, כולם יודעים שבסוף זה ייגמר ב-X ילדים. אני הולך על 4 ילדים. יש לי הרגשה ל4 ילדים. דלג. אני אומרת 5 נגד העין. אני עם אלעד ב3. אחלה, שרון, אחלה. יופי, מורי. גונג.